ידעתי שאני לא יהודי, זה לא משהו שהפריע לי יותר מדי. התגייסתי לצבא, הציעו לי לצאת לקורס נתיב, אמרתי יאללה, אני זורם. חטפתי שוק. השוק היה שבשביל להתגייר צריך לשמור תורה ומצוות, מה הקשר? כל היהודים בסביבה שלי לא שומרים שום דבר, למה אני צריך? אנחנו חייבים נפש באמת כדי להתקיים. חייבים לאכול, חייבים לשתות, חייבים להתרבות, בסדר, חייבים את זה. אבל כשאני אוכלת מקדונלדס מושחת והמבורגר וקולה כזאת וצ'יפס כזה, זה טוב? וואי, זה טוב, אבל זה נראה לי כן עמוק. זה לא מסובך. זה לא מסובך, אבל זה כן מושגים זה כאילו עמוק בסוף, הבנת? נכון, אתה רואה עמוקה. אבל לא, מה, אני מרגישה שהם באמת מבינים את זה. אני מרגישה שהם מבינים את זה יותר כן? חד משמעית. ידעתי שאני ארצה לעשות גיור, ידעתי שאני ארצה להיות כמו כולם. אז הגעתי לצבא, ואז אמרו לי, מה, למה? ואז אמרתי להם, מה הכוונה? אני רוצה להיות יהודיה. אמרו לי, למה? לא יודעת, שאני יהודיה, שהילדים שלי יהודי, אמרו לי, נו, ולמי אכפת? ואז פתאום עוד יותר לקחתי את זה ברצינות, ועוד יותר אמרתי, טוב, אני ממש לא חייבת כאילו להתגייר. אבל אמרתי לעצמי, אם אני אתגייר, אני אשמור תורה ומצוות. ברור שבשום אופן לא ציפיתי שזה יהיה ככה. לא ראיתי תמונה כזאת. אגב, גם בקורס גיור הסבירו לנו שזה בסדר להיות לא יהודי. נכון. שום דבר לא גרוע, וזה אולי אפילו יותר טוב. הובטח לנו עולם הבא גם בלי, הפוך, כן, כאילו יותר אין ספק קל, כלום. פחות סיכונים. היה את המקום לשאול שאלות, והבנתי שאני רוצה את הסיכונים. הסיכונים האלה יעשו לי טוב. היינו יחד בכיתה, בנתיב, כמובן לא הכרנו לפני. כבר בעצם מהשלבים הראשונים של הקורס, אני ואלמה, ויקי, אלמה, תצג את עצמך. אלמה, אז לא הייתי אלמה. אז היא לא הייתה אלמה. והיינו נכנסים לשיחות ארוכות, כל הפסקה, מה שהייתי מחכה לדבר איתה. זה הלך וגדל, הציפייה הזאת, אני חושב, מן הטיפ. אוי, איזה רומנטי. ממש נהניתי לדבר סוף סוף על משהו בחיים שהוא לא יודע, כדורסל. זה באמת היה בירור האמונה. האם אתה מאמין באלוהים? כן, לא, זה לא תשובה טובה, מה זה אלוהים? או שאלו אותנו שאלות כמו, מה הערכים שלכם? מה זה ערכים? כן, עכשיו, זה לא שלא ידענו מה זה ערכים, אבל לא, פשוט אף פעם לא חשבנו, אני חושבת, על שאלות חשובות לעומק. שאלו אותנו איזה משפחה אתם רוצים להקים. כאילו, לא יודעת, היינו במיינדסט של, אני חושבת שזה זורמים. כזה, זורמים. אצלנו הגענו להחלטה שכל אחד יחיה חיים של שמירת תורה ומצוות, בעצם ניסיון. זה משהו שמתגייר זוכה לו, שאף יהודי לא יכול לזכות לו. תקופת ניסיון. ואנחנו מתחילים להיות בקשר, שיחות וידאו. איך היה בשבת, איך זה לשמור כשרות. ההורים שלי עושים יום הולדת במסעדה לא כשרה, מה לעשות? הבעיה זה לא רק שבתות, אלא גם במשך השבוע. אני מגיע לשבת עם חברים, ומה שמדברים עליו, לא רק שזה לא מעניין אותי, אני חושב שזה פשוט לא טוב. וברגע שאתה מנסה להסביר, אז אתה נתפס איך לקרוא לזה? משוגע. אלא אם כן, יש איזושהי מציאות שהיום אני יודע לקרוא לזה אלוהים, שכופה לך לצאת מזה. לאט לאט התחלתי להבין שזה גם עושה לי טוב. מה שקראתי איזשהו אביב חדש, אומרים שגיור זה לידה מחדש. זה באמת לידה מחדש, זה לא אומרים, זה לא סיסמה יפה. זה ממש בן אדם שנולד מחדש. מרגש. כן? כן, ממש. צמאי? לא, שתיתי, תודה. אני חושבת שמה שבאמת עזר מאוד בתהליך של שנינו, זה שהיינו יחד. זה הציל אותנו כאילו באיזשהו מקום, זה, אני לא יודעת, באמת השגחה עליונה. כאילו, אם לא שנינו יחד בתוך התהליך, תמיד אני אומרת לאביב, לא יודעת אם היינו פה היום. לא כי התורה היא לא אמת, ולא כי הדרך הזאת היא לא אמת, ולא כי... פשוט זה מאוד מאוד קשה. זה פשוט מאוד קשה. מבינים אחד את השני מבינים טוב אחד את מאוד, השני. במציאות שלא מבינה אותנו. כן. למה זה שווה את זה? מה? אין אופציה, אין באמת אופציה, זה הכי חוזר בתשובה, והכי מתגייר, והכי סיסמאות, אבל אתה כאילו רואה את האור, אתה באמת רואה את האור, אתה באמת פוגש משהו שהוא גדול ממך, שהוא נותן לך משמעות, אתה מרגיש חי, ואתה לא יכול לסרב לזה. ברגע שאתה מכניס את הקדוש ברוך הוא למשחק, הכל נהיה הרבה יותר ברור, הרבה יותר טוב. אני לא אומר קל, ממש לא קל, וגם לא תמיד יותר כיף, אבל בטוח הרבה יותר טוב. וזה מביא פירות. גדלנו